צפון ציון וירושלים ביד רמה. לפורום הזה יש, יש חשיבות. אני אומר לכולם, הביקור כאן הוא ביקור חובה, וכפי שאני מכיר אותך, אתם יודעים למה התמונה הזאת היא היסטורית, כי אנחנו רואים כאן כמה עשרות מבנים. איך שאני מכיר אותך אביחי, זה ילך ויגדל ויתרחב, אבל יש לנו כאן היום גם תמרור אזהרה. לדאוג שלא יהיה חנק של היישובים ובנייה שהיא לא מוסדרת כאן ביישובים הפלסטינאים, וניסיון לבוא ולקבוע עובדות. יישר כוח ונמשיך לבנות ולהיבנות. תודה רבה, ברוך הבא.